אוקיי, זה הסיפור של זהבה ושלושת הדובים. יש כאן את אבא, יש את אמא שהיא נכה ואין לה גוף תחתון. אני נכה ואין לי גוף תחתון. וזה הדובי הקטן. איזה יופי. היה. עכשיו הם הלכו לטיול. בואו לטיול, משפחה יקרה. רגע, איך אמא הלכה לטיול? לא רגע, דובי. רגע. אבל אני לא יכולה ללכת. איפה הכיסא גלגלים? פה. וכאשר זהבה ושלושת הדובים הלכו... שכחו אותי בבית. לא, זה רק שלושת הדובים. אוקיי, כאשר שלושת הדובים הלכו, זהבה נכנסה לביתם. מוהה! והלכה לאכול. אבל מה יש במקרר? בואו נבדוק. נראה לי שהסיפור הזה על מיטות. יש גם יש קודם דייסה, אבל... אבל לא הייתה דייסה. טוב, נדלג על האוכל. לא הייתה דייסה. זובי דייסה. זהבה אכלה הרבה, אכלה לכולם בסופו של דבר. והלכה לבדוק את המיטות. חטא את אבא. המיטה הזו גדולה מדי. לא רוצה אבא אחר. המיטה הזו נכה מדי. להשתלם בסיפור. המיטה הזו בדיוק מתאימה. זאת המיטה שלי. לא, אתה אמור בסוף, קודם הם באים. אני באתי. ואמורים מישהו ישן במיטה. סיימתם? לא, היא ישנה עכשיו. בוא'נה, זאת המיטה שלי. תצילי מהמיטה, זה אבא. לא, הם אמורים להגיד מה מישהו ישן במיטה שלי. מה, מישהו ישן גם במיטה שלי. הלו, מישהו אכל את הדייסה שלי. מישהו יצא לי במיטה הקודמת. הלו. ואז זהבה התעוררה כי היא חשבה שהגיעה לפלאפון. ואז הדובים אכלו. בוא'נה, ידבה! ידבה, אכלת לנו את כל החיות, מה זה פה? הלו. יא זית. ולסיכום, דובי קטן הלך לגן. סגור.